עם העוסקים במלאכה היו גם המומחים, בוגרי זרועות הביטחון והמשטרה, שהכירו היטב את סודות הטכנולוגיה הזאת. כתבנו לענייני משטרה אורי כהן אהרונוב נלווה אל דודי חבקוק מהמומחים הידועים בארץ למסע על סודות ההאזנה והצילום בסתר. הגבר הזה לא משלם חשבון, אלא משחד את המלצרית ב-200 שקל כדי שתניח את כמה מפיות על אחד השולחנות. ניקוי של חבקוק סיבה מיוחדת. חבקוק כבר תפס את מקומו בעמדה האחורית. השיחה המתנהלת מסביב לשולחן משודרת ישירות על חבקוק ואף מצולמת. למעשה הותקנה מערכת ההאזנה בתוך הקופסה של הניירות. אמצעי נוסף שלא ניתן לגלותו משדר את התמונה. זה היה תרגיל בהאזנת סתר פשוטה שצילמנו בהסכמת בעלי בית הקפה והעובדים. כל מה שתבקש תקבל. איזה צורת הסלקה שלא תהיה, ואתה מבקש אותה, אתה תקבל אותה. אם אתה רוצה שזה יהיה פרח בעציץ. אם אתה רוצה את זה בתוך הנעל, אם אתה רוצה את זה בתוך החגורה, אתה תחליט איפה אתה צריך את זה, מה אתה רוצה. אתה תשלם ואתה תקבל. רחוב אבן גבירול בתל אביב מעבדת אלקטרוניקה שגרתית בבעלותו של דודי חבקוק הפתוחה לכל. אבל הקומה השנייה של חבקוק היא מחוץ לתחום, קודש הקודשים. לכאן מטפסת קבוצה מצומצמת ואקסקלוסיבית של יוצאי היחידות המיוחדות של המשטרה ושל כוחות הביטחון ובהם קצינים בכירים. דודי חבקוק שירת 25 שנה ביחידה המרכזית בתל אביב והיה סגן ראש המחלק למעקב טכני. זו מערכת בדיקת ההאזנות מהמשוחררות מסוגה בעולם. מערכת זאת למעשה נבנתה על ידי יוצאי CIA. זו מערכת מאוד חכמה שיודעת להפריד האזנה מתדר רדיו. אפשר הרי להתקין האזנה שעובדת בדיוק על אותו תדר שבו משודר גל של תוכנית רדיו, למשל תל אביב ללא הפסקה. כשלא מגיעים לבדיקת ההאזנה עם סקנר ואומרים, הנה, אין לך האזנה. העניין הזה של האי-מקצועיות הזאת, של הבדיקות ההאזנה הפיראטיות למיניהן, שמכשילות למעשה את האדם שמזמין את המזמין, אתה מבין? הוא משלם והוא לעולם לא יודע אם באמת יש לו האזנה או אין לו האזנה. בשירותו ביחידה המרכזית עסק חבקוק בהאזנות סתר. באזרחות הוא מתמחה בסיכולן וחשיפתן. יממה אחת עם חבקוק מלמדת שגם אנחנו החילונים חיים זה מכבר תחת ההשגחה, כפי שחזה ג'ורג' אורוול. אני ברגע זה מצלם אותך ומשדר את התמונה לאחור. מי שנמצא בחוץ, עם יחידת הקליטה שהראינו אותה לפני כן, עם המזוודת הקליטה, רואה את כל מה שאני רואה. מאות אנשי עסקים כדוגמת עופר נמרודי רוצים לדעת כל הזמן הכל על כולם. על המתחרה העסקי, על השכן או האישה או הפילגש, על הילדים ועל חבריהם. לאחר כשעה נפרדו, נכנסה לרכב והמשיכה, הגיעה לספרית. אחרי שהיא יצאה מהספרית, היא עברה דרך הבית מרקחת, היא יצרה בהמבורגר, לקחה להמבורגר בשקית ונכנסה לבירתה. כל זה מלווה בצילומים ובלוז של שעות, של פגישות וכל הדברים האלו. עכשיו, זה תענוג יקר, זה תענוג יקר מאוד. לחוקר פרטי בישראל מותר לעקוב אחרי כל אדם ולצלם אותו, אך לא להקליט אותו. כיצד איפה הצליח עופר נמרודי להעסיק חוקרים פרטיים שהקליטו אנשים בניגוד לחוק האזנות הסתר? נמרודי זה אדם מאוד עשיר, הוא יכול להרשות לעצמו לשלם מחירים שאף אחד בשוק לא ישלם. עכשיו, אם נמרודי באמת כל הסיפורים סביבו הם אמיתיים, ואני לא נכנס לזה, זה לא מענייני, שווה לו לשלם כל מחיר לאדם ברמה של ססון שיהיה לידו וייעץ לו ויעזור לו. ססון הוא איש מערכת לשעבר, הוא מכיר את כל שיטות העבודה, הוא חוקר, הוא יודע מה ישאלו, מה לא ישאלו. ואני מבטיח לך שאם לך היה את הכסף של נמרודי והיית נמצא באיזושהי בעיה, אתה היית גם כן רוצה לרכוש לך אדם מהמערכת שיצא מהמערכת ומכיר את שיטות העבודה שלה. תוך השעון מתקנת מצלמה. דודי חבקוק מקובל בין אנשי המקצוע כמקצוען המכיר היטב את החוק. יש לו צופן פנימי והוא קשוב לו מאוד. בשיחות עמו הוא מתקשה להסתיר את מורת רוחו מן המהדורה הנוכחית של רפי פרידן, יעקב צור ומשטרת ישראל. היית עד מדינה נגדו, הרסת אותו, קברת אותו, תניח לו, כן, הכנסת אותו ל4 שנים לבית סוהר, תניח לו.
פתאום הוא בתמונה מהצד השני. איך להסביר את זה? אין לי מושג. אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, זאת התנהגות של עבריינים. פשוט עבריינים. גם מבחינת המשטרה, לגעת בסוג הזה של הדברים, יש לזה טעם לא טוב. האנשים איבדו את אמונם, האנשים לא מיומנים. הם מכרו את הדבר היפה שיש בסוג הזה של העבודה שלנו. העבודה שלנו בנויה על סודיות מקצועית. הפגיעה פה בתחום הפרט, בצנעת הפרט, היא כל כך גסה, שאני חושב שזה מאוד מעניין גם את הציבור ובטח את מערכת אכיפת החוק. ולכן ראיתי את עסקת הטיעון, הייתי אומר, החיסרון שלה היה בכך שהפסדנו הרתעה. עסקת הטיעון היא נמרודית. נכון. החוקרים הפרטיים של היום קשורים בטבורם למשטרה שבה שרתו בעבר. מרביתם שואפים להמשיך את הקשרים גם היום לטובת שני הצדדים. המשטרה מעסיקה מעטים. גם ביחסים נורמליים, המשטרה לא יכולה לתת לחוקרים הפרטיים מה שהם רוצים, להיכנס למאגר הנתונים שלה. היא מאוד מוגבלת במתן אינפורמציה ובשיתוף הפעולה. אתה לא חייב צריך להיות חבר של איש משטרה על מנת לקבל אינפורמציה על מסות משטרתי. זאת אומרת שיש דרכים לקבל את הדברים האלה תמורת כסף. אנשים עוסקים בעניינים האלו. הכל פרוץ. הכל פרוץ. קשה מאוד ליצור הפרדה בגדול בין האנשים שהשתחררו מהמשטרה, זה מקרוב, או מגופי הביטחון, ובין החברים שלהם, כי בפועל ההפרדה הזאת היא לא קיימת. ההפרדה של בן אדם שעבד עם חבר במשך שנים הרבה שנים, ברגע שהוא עוזב את המערכת או שהוא יחזיר את התעודת מנוי שלו, הקרבה לא מסתיימת. אין שם אנטנה, משוטרים בלי אנטנה. אם תתקרב עם האצבע ותסתכל על המוניטור, אתה תוכל לסגור את החריר של המצלמה ואז תאמין שזה מהעניבה. בעקבות הרעיון עם עורך הדין דנה ויצחק